פריזי עכשיו בלייב 24 שעות והוא עושה הורדת ידיים. אז אני הולך להגיע למשרדים של תנובה עם שולחן הורדת ידיים ולאתגר את פריזי להורדת ידיים. כי אם אתם לא יודעים, יש לי ב-200,000 סאבים קרב גדול נגד לוויס פיטנס. 200,000 סאבים אתם אומרים צריך? איזה סאב? ואז אנחנו נעשה 200,000. אז אני חייב להתכונן אליו, וכדי לתת לפריזי תמריץ לניצחון, המפסיד יצטרך לאכול סוכריה מגילה. יש פה אפילו טעם של קי, אבל רגע. למה כל זה קורה? אז בחודשים האחרונים פריזי מנסה להשיג ספונסר מתנובה על ארטיק בשם ארטיק פריזי. כן, אותו שם. אז הוא החליט שהוא מקים אוהל מחוץ למשרדים שלהם ומבלה שם את הלילה. וכל זה קורה בלייב. אז אני הולך למצוא את המחנה של פריזי. אז מצאתי את פריזי והתחלתי להרכיב את השולחן. המקום היה מפוצץ בצבא הילדים של פריזי, וקיוויתי שהם לא יעזרו לו בקרב. תראה, תשווה בין האדם שלנו. וואלה, תראה, יש לך יד יותר גדולה, אולי יש לך סיכוי. איי, איי, איי. אתה מרגיש משהו כבר? אני רואה ישר. יאללה. יאללה, זה הזנקה, יאללה. עכשיו אתה חיטה, עכשיו אתה חיטה. כולם עודדו את פריזי לניצחון, אבל אני הייתי חזק יותר. מה, כמה עידוד יש לך? זה לא הוגן. יאללה, מרפי! יאללה, אז פריזי הפסיד וקיבל סוכריה שהוא חשב שהיא אפרסק. בואו נראה מה פריזי הולך לטעום. וואלה הפרסק, ועכשיו הגיע הזמן לבדוק אם החבר הגדול של פריזי יכול לנצח אותי. טוב, מוכנים? גילי הגדול. יש לו סוכריה עכשיו. ככה הכל, אחי. תודה. 100 שקל אם אתה דוחף הכל ככה לבד. תודה רבה. זה מתחיל בטעם, אחי. זה מתחיל טוב, אז נהיה רע. בלק פפר. פלפל שחור, זה לא כזה נורא, מה? חריף, חיים. השעות עברו להן, הלייב המשיך, ומשום מקום באו אלינו ילדים עם אוהל שרצו להצטרף למשימה של פריזי, שהייתה לישון מחוץ למשרדים של תנובה, כדי להשיג מהם ספונסר. כל ההפסדים האלה גרמו לפריזי להיזכר. גרמו לו להיזכר בתקופת הקלאש רואל, לפני 6 שנים. בכנס הישראל הראשון, בו פריזי היה ילד בן 12, קטן וחמוד, שאהב לצפות בי, בסם רואל ובאינדה גיים. פריזי הקטן השתתף איתי בטורניר קלאש רואל על 500 שקלים, ובטורניר הזה הוא ניצח את סם רואל. והגיע לשחק נגדי בגמר הגדול על 500 שקלים. בגמר הזה הוא הפסיד. מה פניצח בשנייה האחרונה? ובגלל זה החלטנו לערוך היום, כעבור 6 שנים, קרב חוזר. רגע לפני שהקרב הזה התחיל, המאבטח רצה לגרש אותנו, אבל הסברנו לו שאנחנו חייבים להישאר ולעשות את קרב הקלאש רויאל הזה. עשינו משחק דראפט. הוא התחיל מעניין, אבל בסופו של דבר ניצחתי. לפריזי נמאס והוא היה חייב לנצח אותי. אז אתם יודעים מה? אמרתי לו שנעשה שוב הורדת ידיים, אבל הפעם הוא עם שתי ידיים. בסופו של דבר הקרב לא היה קל לשנינו, ואני מוכן לקחת את זה. ועכשיו פריזי יכול לישון טוב יותר בלילה, כי ממה שהבנתי זה נראה שהוא זוכר את הקרב שלנו בכנס קלאש רואל שהיה לפני 6 שנים טוב מאוד. אבל רגע, מה זה? מה יש בעול של פריזי? יו, זה סרטון הורדת ידיים שעשיתי עם שון חלבון. אני חייב ללכת לראות אותו.